Comment m'a choisi à s'hydrater? Ça fait vraiment où c'est? Ça, yo, à l'ibelle. Pour ce jeune, yo. Eh oh, t'as raté ta magaine, David. Comment t'as choisi ce robe à pêcher, le chalet, mais pas? הוא לוקח רק את החוטים. חצוף. לא, נראה לי הוא רוצה רק את הפסים, את הפסים. יו, אני בהלם. לא, לא את הפסים, הוא צריך לגלל שוקר. יו, בוא נה, תקשיב, יש לך כוח. הוא הרג לי את הדגל. תגל הלך, מספיק. לא, לא, הוא לא מסתפק. וזה לא נופל לו מהמקור, את רואה? כמה יש לו בפה והוא רוצה עוד. זהו.